קחו כמה רגעים, נארגן את הגוף לישיבה נוחה. נוודא שהגוף נינוח, שהנשימה רגועה. אז אמרו שלום להכרה שלכם, ותראו איך היא היום, איזה מצב רוח יש, איזה תכנים מעסיקים אתכם. ותראו את ההשתנות של ההכרה, מה היה שבוע שעבר, לפני שבועיים, לפני חודש. ותראו שההכרה מעדכנת כל הזמן את מה שהיא מראה לנו, מה שנמצא בה, בהתאם למה שמתרחש. יופי. וכשתהיו מוכנים, בעדינות תתחילו לכוון את תשומת הלב אל הנשימה הטבעית. ותראו שמיד אתם נהיים מודעים למתרחש בנשימה. יכולים לראות בכל רגע נתון מתי אתם מכניסים אוויר ומתי אתם מוציאים אוויר. ואם צריך משהו שקצת יעזור לכם להתרכז, אז אפשר להוסיף אמירה מנטלית של אוויר נכנס, אוויר יוצא. נתנו ממש לתשומת הלב לנוח על הנשימה. הדבר היחיד שאנחנו רוצים לעשות כרגע, בסך הכל להיות מודעים למה שמתרחש בנשימה. תראו את המאמץ שאתם צריכים להפעיל בשביל להישאר על הנשימה. ותוך כדי שאתם עושים את זה, תראו שגם לא משנה כמה מאמץ אנחנו מפעילים, תמיד יכולים לבוא תכנים באופן ספונטני, רגשות, תחושות, מחשבות. תמיד גירויים שונים יכולים לקחת את תשומת הלב שלנו. וכל פעם כשזה קורה, תראו שזה תקין. גם בתנועה הספונטנית של תשומת הלב לגירויים שונים, גם התכנים והמחשבות שעולים, לא משנה אם הם נעימים או לא. תראו שזה לא בחירה שלכם, זה חלק מהמערכת האוטומטית התקינה, או אופן הפעולה התקין של ההכרה. ואז כל פעם מחדש בדקו האם מול האוטומט התקין של ההכרה, האם אתם עדיין יכולים לבחור, לשחרר מזה תשומת לב ולחזור לנשימה. ותראו ששם תמיד יש לכם את אפשרות הבחירה, תמיד יש לכם פליטה. וכל פעם מחדש חדשו את המודעות לשאיפה ולנשיפה. אנחנו נשאר פה כמעט 10 דקות, ואחר כך נמשיך עם הנחיות נוספות. תרגול נעים.
יופי. המשיכו להיות בתשומת לב. יכולים אבל לשחרר את הנשימה. עכשיו אנחנו נתקדם לתרגול של טפס. החזקה של רגש ושהייה איתו. במודעות לצורך חקירה. אני מזמינה אתכם להעלות תחושה של אובדן ואבל. טוב, חלקנו אולי איבדנו אנשים קרובים, אנחנו יכולים להעלות את התחושה הזו. אנחנו יכולים להעלות תחושה של אובדן ואבל, אולי על התמימות שהלכה לאיבוד, על הביטחון, על כן, דברים שאיבדנו אולי מאז השביעי באוקטובר. תמצאו מה המקום, הכאב שלכם, של האובדן והאבל, תמצאו אותו איפה שזה נמצא, ותראו שאתם יכולים לאט לאט להתחיל להעלות אותו. אנחנו ממש במודעות רוצים להתחיל להרגיש את זה. אז אולי זה לא ירגיש כמו מישהו שבאמת חווה אובדן, והרגשות עולים אצלו באופן ספונטני, אבל עדיין אנחנו עושים את המקסימום כדי לראות את הרגש הזה או להציף אותו, להעלות אותו. תמצאו את האובדן, את האבל שלכם, האישי. אוקיי, ותתחילו לראות איך הוא מרגיש. תראו את הקיבוץ הזה שנוצר בחזה ובלב. תראו את הצער העמוק. תראו אולי את הקושי לנשום, את המצוקה שזה מייצר. ותמשיכו ממש ללבות את הרגש הזה, להגיד לו בוא תופיע על כל הגוונים שלך, על כל המופעים שלך. וכל פעם שאתם רואים משהו, תראו, תגידו, הנה זה. למשל, הנה העצב, או הנה עצב. הנה קושי, הנה הצער העמוק. הנה הבכי שרוצה לעלות. הנה המחשבה שאומרת זה בלתי נתפס, בלתי מתקבל על הדעת. זה יותר מדי כואב. ותמשיכו. תראו את הקושי להכיל את זה, את התחום העמוקה, החשוכה, שזה מייצר או מראה לנו. תראו את ההכרה, רוצה לצעוק הצילו, די, לא יכול להיות, לא רוצה את זה, לא מסוגלת להכיל את זה. ותמשיכו, תנו לזה להיות, תמשיכו לראות את זה, להסתכל על זה. יפי, תרגישו את הכאב הפיזי ממש. את רפיון אולי שזה מייצר את החוסר אונים. תראו שיש לזה מופע בכל הרבדים. פיזי, אנרגטי, מנטלי, רגשי, מחשבתי. ותמשיכו לראות את זה. תראו את התגובה שלנו לזה. אנחנו רוצים שזה יפסיק. אנחנו רוצים שזה יחלוף. אנחנו רוצים להעביר את זה למשהו שמח. תראו את הפחד שלנו מזה. שנטבע בתוך זה. שלא נצא מזה. שזה יהרוג אותנו. שזה יפגע בנו.
ותמשיכו להיות עם זה. תראו שאין פה שום דבר טוב, למרות שההכרה יכול להיות מחפשת למצוא בזה דברים טובים, מחפשת לעשות איזשהו היגיון, תעשה שמיניות באוויר כדי איכשהו לעשות את זה יותר אפשרי להכלה, אבל זה לא, ותראו את זה שזה לא. אין לזה פתרון, אין לזה משהו נעים, זה חרה, זה כואב, זה עצוב, זה בלתי נתפס, תראו את זה. תמשיכו, תראו שאתם לא יכולים לעשות שום דבר, אין משהו שיהפוך את זה לנעים. ותאפשרו לעצמכם, להכרה שלכם, למות בתוך זה. וזה אומר להיכנע לזה. תנו לזה לשטוף אתכם כמו צונמי. מול ההכרה שלכם להודות בחוסר יכולת שלה לשנות את מה שנגזר עליה לחוש. מותו בתוך זה. ותמשיכו כל הזמן, כל הזמן להיות מודעים לכל מה שקורה בעקבות התחושה הזאת של העצב, האובדן, האבן. כן? אני משאירה אתכם פה כמה רגעים בדממה, אתם ממשיכים כל הזמן ללוות את זה, ותראו, תראו גם את הניסיון להפסיק את זה, את החיפוש אחר משהו טוב, את הקושי להישאר שם, ותמשיכו, תראו שנהיה לכם חם וקשה, ותמשיכו, תתאבדו לתוך זה. כמה רגעים בדממה, תמשיכו.
יופי. המשיכו להרגיש את זה. מהביטוי הפיזי הכואב של זה, הלב שנשבר. לקושי שיש, למצוקה הנוראית, למחשבות, לתחושות, לרגשות, תראו את השחור הזה, את הכואב הזה, ובדקו, האם יש משהו שאתם יכולים לעשות, שימנע מכם להרגיש את זה, שישנה את המצב הזה. האם מישהו שאיבד מישהו יקר, יכול לעשות משהו שיפסיק את התחושות האלה? ותראו שהם תמיד יהיו, הם תמיד יכולות לעלות. כל פעם שמשהו יזכיר לנו, כל פעם שיהיה לנו רגע אחד של מנוחה עם עצמנו, זה יכול לעלות, זה יהיה כואב, וזה יהיה קשה, וזה יהיה בלתי נתפס. ותראו שאנחנו תמיד נרצה שזה יפסיק. ואין לנו מה לעשות. כי זה לא יפסיק. עכשיו המשיכו ותגבירו את זה עוד ותבדקו האם הרגש הזה, הרגשות האלה, עם כל הקושי שלהם והכאב והלב שכואב והנשימה והמחשבות האיומות והרגשות הקשים, האם יש שם משהו שהורג אתכם? שיכול להרוג אתכם? שיכול לפגוע בכם? מלבד הקושי עצמו, האם יש שם משהו שמונע מכם לראות את הקושי? שפוגע ביכולת שלכם? בחיים שלכם? נתקו עד כמה גדול הכאב. האם הוא יותר גדול מהמודעות שלכם? נתקו. גם כשהוא שוטף אתכם לגמרי, האם הוא יותר גדול מהמודעות שלכם, מכם? עכשיו בדקו, האם כשאתם נכנעים לתחושות האלה ונותנים להם להיות ונותנים להם להציף אתכם, האם אתם עדיין מסוגלים לכוון תשומת לב לנשימה כשאתם רוצים? בדקו. האם עדיין אתם יכולים לפעול בעולם יחד עם כל מה שאתם מרגישים? יופי. ולבסוף, אפילו לשחרר את הרגש הזה, ובדקו האם אתם ממשיכים להיות מודעים, האם אתם ממשיכים להתקיים, גם כשהסערה הזאת דועכת. ומה נשאר בסוף הדעיכה שלה?
אז תמשיכו לשחרר, תעמיקו את הנשימה, וחשבו על משהו נעים, כמו למשל שכל התחושות האלה בסך הכל נמצאות שם, שיש דברים שיקרים לנו. או תראו שלא משנה מה חווינו והרגשנו, אנחנו יכולים להכיל הכל. ונאפשר רגע תחושה של התרחבות, וכל הקיבוץ הזה, על בשביל שנוכל להמשיך בחקירה שלנו. אז כשתהיו מוכנים, תיקחו עיניים.